חרדה היא אחת מהתופעות הנפוצות ביותר אצל ילדים וילדות. ומאז המלחמה היא באה יותר לידי ביטוי. חרדה יכולה לבוא לידי ביטוי בסימנים גופניים, כמו דפיקות לב, הזעה, כאבי ראש, כאבי בטן, בחילות ועוד. היא יכולה לבוא לידי ביטוי גם במחשבות טורדניות שמשהו רע עומד לקרות, או בסימנים רגשיים, כמו בכיינות יתר, תלותיות, קשיי פרידה, קשיי שינה. אז איך אנחנו כהורים יכולים לסייע? מהבחינה הרגשית, נסייע להם להירגע, נשאר לידם, נאשר את התחושות שלהם, נוכל לומר, אני רואה שאתה מפוחד, אבל אני איתך, ויש לנו מקום בטוח. גם אם יהיו טילים, נוכל ללכת לממ"ד או לחדר המדרגות. נדגיש את העובדה שיש לנו מה לעשות ואנחנו לא חסרי אונים. מהבחינה הפיזית, נוכל לעשות הרפאיה של השרירים או נשימות. תוכלו לבחור גם בתנועה, במוזיקה, באומנות, פאזלים, יצירה או כל דבר אחר שמתאים לילד או לילדה שלכם. מבחינה התנהגותית, נשים לב למקומות שבהם הילדים שלנו נמנעים מעשייה. מנגנון ההימנעות רק מחזק את החרדה, ולכן לא נכריח אותם, אבל גם לא נוותר להם. נייצר עד כמה שניתן אווירה של שגרה ורוגע, ונשתדל להרחיק מעצמנו את הדברים שגורמים לנו לחרדה.